סתם בועסת מהחתונה. די, אתה לא ממש עושה. ממי, אנחנו מאחרים סיבה, ובכלל, לא היינו שמעה שיהיה לך שר. היי, מפרצוף כזה, בטח לא נתפוס אף אחד, אה? אז די. חיוך. מה, נארגן את סיבוב? אופה! איך את עושה את זה, איך? וצריך עוד קרח. אופה. אם מישהו לא יתעלף על הספה שלנו היום, הוא לא יהיה מרוצה. תרגע לפני שאתה ישן על הספה. מעניין אותי גישים? רונצ'י. בוא, אתה יודע שאני לא יכול לכעוס עליך גם אם אני רוצה. אוי, איזה מרגש. מה קרה? קצת רגשי בבית הזה. מה, אתם מתיישבים או מה? חשבנו שכבר תבור. תני להם קרדיט, היא בכל זאת קומה שלמעלה עליו. כן, ויש איזה 13 מדרגות. לא, פשוט היינו תקועים באיזה חתונה. טוב, לא בשביל זה אנחנו כאן, להרים כוסות. לחיי הדרגה החדשה של רונצ'י. סרן? סרן. אחי חמוד בצהל. לחיים. זה מתחיל להחמיר, אתה חייב שרופא יראה את זה. זה בסדר. תגידו, מה אתם עושים לו בלילה? את לא יכולה לדמיין אפילו. זה סתם פריחה. מעניבות. מחר אתה צריך ללבוש את החולצת פול הזו שקנינו לך. כאילו שאני יכול לא ללבוש עניבה לשימוע. אתה רוצה שאני אמרח לך משחד? לא, זה בסדר, זה בסדר, הכל בסדר. מה זה? איפה כולם? דווקא חשבתי שהם אולי מכיר מישהו. מה? מה עם איך קוראים לו? עידן. נפרדנו אתמול. מה נפרדתם? זרק אתכם? זרק, זרק את... טוב מאוד שנפטרנו מהעידות הזה. אתם צריכים לראות אותנו. כל הערב ישבנו והסתכלנו על הצלחת הריקה שלו. כן, ולך תסביר לכל דוד שני שלא מצאנו מישהו מתאים. ולא, לא הגיע הזמן להתחתן. טוב, תסלחו לנו רגע, אנחנו צריכים לשירותים. תגידו, חשבתם פעם על... נו די, זה בטח רק אני. מה? סתם, חשבתי פעם... חשבתי אולי נעשה פעם מנאז' אקאט. מה? מאיפה זה הגיע? מה, אתה חם על השכנים? מה פתאום? סתם שואל, בכלליות. לא, שום כלליות, לירון. אני לא משחק בדברים האלה. לא מכניסים אף אחד, זה רק שלושתנו. אתם יודעים, כאילו, עוד שאלתי. לא סיימתם את הדריק. אני גמור. מה, לישון? טוב.
שתעורר מוקדם מחר. כן, כן, הוא גמור לגמרי, קח אותו למיטה. לילה טוב, תבלו. לילה טוב. ביי. איזה שיר? חייבים לרקוד. Well, let me tell you, tell you can't about one thing or two. I had a gal in Pittsburgh named Mary. She didn't treat me like she ought to do. Hey, she gonna want me. She gonna want red again. Someday gonna have to worry. I'm gonna have everything going my way. Well now, she wake up in the morning, can't you know her face, all full of frown. I said, what's the matter now, Mary, baby? She said, Red, I'm trying to put you down. Hey, you gonna need, Lord, Mary, she gonna need more red again. Someday I ain't gonna have to worry. מה קורה? אני לא רוצה. מה עובר עליך? לא מתאים לי טוב. אני מפריע? מה פתאום? אני פשוט לא רוצה. טוב. אני רואה שזה לא מתאים, אז אני אעלה עד שם ושמו לב שנעלמתי. תגיד לי, מה עובר עליך? אני לא רוצה לחלוק אותך, בסדר? אם זה תלוי בלבחור, בין שתסתכלו עליי בעין עקומה או לחלוק אותך, אני מעדיף שכל העולם ידע שאני טמבל וסוטה. אבל טוב לי איתך, אני רוצה להיות איתך. גם אני אוהבת אותך. אתה לא יכול לצפות ממני שאני אהיה רק איתך, מוני. אני לא מוכנה שיצחקו עליי כל החיים, בסדר? לא מוכנה להתקשר למערכת היחסים שלי. זה החיים שלי. אני לא מסוגל. אני לא מבינה מאיפה זה הגיע פתאום. באמת, אני לא מבינה. אתה יודע, גם עידן עזב בגללך, אתה יודע. זה לא התאים, הוא רק הפריע לנו. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת בכלל הפריע? אני לא רוצה. לא רוצה, לא הייתי, לא הייתי עידן. אני רוצה רק אותך. אם אתה הולך להישאר דפוק כל החיים שלך, זה לא מתאים לי. אנחנו לא הולכים להישאר לבד רק שנינו. סורי. רגע, תחכי רגע.